ברוכה הבאה לטיפ נוסף ממאחורי הקלעים אצלנו בסטודיו הדיגיטל. אני רוצה לדבר איתך שוב על ההיערכות מראש. מה זה אומר? לכל מצולמת שלנו אנחנו שולחות מין רשימה של כמו עמוד מידע כזה, מין צ'קליסט כזה לקראת הצילומים. כמו שאנחנו נוסעות לחול. כשאני נוסעת לחול יש לי מבעוד מועד רשימה שלמה שאני פשוט עושה להבים ומוודא שהכל נמצא. אני לא מארגנת את המזוודה שלי בבוקר של הטיסה וגם לא יומיים לפני כן, אני מארגנת כמעט שבוע. אז באמת את לא טסה לחול, את רק באה אלינו לסטודיו, אבל עדיין, אני ממליצה שיום או יומיים מראש כבר תתחילי להכין לך את הכל מראש. חזיות, סטרפלס, הלבשה תחתונה, איזה כמה גופיות בייסיק שאת יודעת שאת רוצה להגיע איתן לסטודיו, תכשיט או אקססורי מעניין שאת רוצה. ככה תהיי בטוחה שהכל נמצא במזוודה ואת מגיעה לסטודיו רגועה, בטוחה ושהסשן שלך יהיה מושלם.